יושב ראש רע"מ מנסור עבאס, שלום. שלום לך מורן. טוב, אנחנו נפגשים פה דקות ספורות אחרי שאתה פוגש משפחות חטופים, לדעתי לא בפעם הראשונה, נכון? לא, במשך חודשים, מאז 7 לאוקטובר, אני נמצא בקשר ישיר איתם, ומשתדל לעזור, לפחות לתמוך, ובכל מה שאפשר לעזור בכיוונים שונים, אז אני לא חוסך מאמץ בתחום הזה. אתה יודע, זה כנראה לא דבר רגיל שמנהיג מפלגה ערבית אחרי 7 באוקטובר, נפגש עם משפחות חטופים. אתה יכול לתאר לי איך נראית הפגישה הזו? מה הם מבקשים ממך? מה הם מספרים לך? קודם כל המקרה עצמו, הטרגדיה שהם חווים יום-יום, הכאב שהם מרגישים. אתה רואה את זה גם בעיניים של האנשים ובסיפורים שלהם. וללא קשר לשום דבר, פוליטי, סכסוך, שום דבר. בני אנוש יושבים ומדברים על הכאבים, על הפחדים שלהם. מה הפחדים? כל הזמן הם בתחושה שהיקירים שלהם נמצאים בסכנת חיים. ששואלים את עצמם מה עובר עליהם. מה הם חושבים? מה כואב להם עכשיו? זה דבר שהוא לא רק שלא נסבל, אלא מעל לקוחות האנושיים של האנשים לסבול דבר כזה ולהתמודד עם דבר כזה. ולכן הם ראויים לתמיכה, ובוודאי שהם ראויים שממשלת ישראל תתחיל לנהוג אחרת, לקחת אחריות. היא הפקירה אותם ב7 לאוקטובר. ממשלת ישראל צריכה לעשות הכל כדי להחזיר את האנשים האלו הביתה. גם אם זה אומר להפסיק עכשיו את המלחמה. זה מה שאני אומר, מורן. יש דברים שהם מעל לשיקול המדיני והפוליטי והאינטרסים והאסטרטגיה והקונספציות וכו'. להחזיר אותם קודם כל, אחר כך חושבים מה אפשר לעשות. אתה אומר יהיה המחיר אשר יהיה, עכשיו להחזיר הביתה. בוודאי. בסופו של דבר, ממשלת ישראל הייתה צריכה להגן על האזרחים. ולא הגנה על האזרחים. מי שצריך לשלם את המחיר, זה לא המשפחות ולא החטופים עצמם. קודם כל, ממשלת ישראל תיקח אחריות, תנהג בהתאם לערכים של קדושת חיים, של שמירה על חיי האזרחים, ואז יש המון זמן לדון בסוגיות פוליטיות ומדיניות עד כמה הופתעת ממה שקרה ב7 באוקטובר? בעוצמה, בממדים, בתזמון. אנחנו בדרך כלל רגילים לחשוב בהתאם לדפוסי התנהגות ואירועים קודמים וכו'. אין ספק שה7 לאוקטובר הוא משהו... הצלחת לדמיין דבר כזה אי פעם? לא. גם אם חשבתי שיכול להיות... אירוע כזה, לא חשבתי שזה יתממש בצורה הזאת. כאילו כל הזמן דיברו בצד השני, שהם מתכוונים לעשות פעולה וכולי, ולהיכנס אל תוך מדינת ישראל, ושתהיה תגובה וכולי. אבל לא חשבתי שניתן לעשות דבר כזה בממדים האלו ובתוצאות האלו. אני לוקחת אותך רגע ל7 באוקטובר שלך. אתה בבית, 6:30 בבוקר? כן. מתעורר מזה? איך זה נראה? לא, בהתחלה זה מה שאמרתי, מורן. בדיוק כמעט ב6:30 הייתה ההודעה הראשונה, ושיש... אתה מתעדכן מה? בטלפון, טלוויזיה? לא, בכלי התקשורת קודם כל. וחשבתי זה עוד אירוע של... יריות וכו'. ואז התנתקתי מהאירוע הזה, ואפילו חזרתי לישון שעה ומשהו, ופתאום אנחנו מגלים שהאירוע הוא לא אותו אירוע שאנחנו רגילים אליו, ושחוזרים לשגרה. אתה מתחיל להבין שזה אירוע רב נפגעים, כן, קודם כל כמובן יש הטלת ספק בידיעות שאנחנו מקבלים. אתה אומר זה לא יכול להיות. כן, זה לא יכול להיות, כאילו זה לא, מה פתאום, מה קרה? ואז אני מתכתב עם העוזרת הפרלמנטרית שלי,
מכיסופים. היא גרה בכיסופים? כן. והיא אומרת לי שהם נמצאים בממד עם הבת שלה, והם נמצאים בחוץ. יהודייה, ערבייה? כן, יהודייה. כן. נמצאת בממד? דוקטור יעלה רענן, כן. והיא נמצאת באותו רגע בממד? כן, היא בממד, והם נמצאים בחוץ ויש יריות. המחבלים? כן. כאילו זה הנגיעה הכי אישית וישירה שהייתה לי עם האירוע הזה. מה עובר לך בראש באותו רגע שהיא מספרת לך שהיא בממד ומחוץ לממד יש יריות? כמובן דאגה, ואתה מתפלל לשלומה ושלום האנשים. וממשיך לברר מה קורה, באמת מה קורה. ואז קיבלתי, בעצם היו לי שתי כתובות לברר מה קורה, והבנתי שהאירוע הוא באמת רציני. אפשר לשאול מה הכתובות או משטרה? כן, משטרה. מישהו במשטרה אומר לי, מנסור, יש לנו כבר לא פחות מ30 אבידות בתוך המשטרה עצמה. וגם בהמשך, עם עוד גורם, ואומר לי, האירוע הוא מעבר. צהלי, משטרתי, פוליטי? כן, כן, בתחום הצבאי? כן, בדרג המקצועי, בוא נקרא לזה. ואז הייתה הידיעה הראשונה על 22 נרצחים, ואז הוא אומר לי, זה מעבר. זה הרבה יותר. זה מעבר ל-200. כאילו, זה לא 20, אלא מעבר ל-200. זהו. ואז אני מנסה להתחיל להבין מה קורה ומה ההשלכות, וגם לדאוג כלפי פנימה מה אנחנו עושים. במשך שנתיים היינו בצל האיומים על שומר חומות 2, ויש גורמים שכל הזמן דיברו על זה, ואפילו הייתי בתחושה כנראה שיש אנשים רוצים שתהיה התנגשות בין אזרחים ערבים ויהודים, ובין אזרחים ערבים לרשויות המדינה וכו'. ואז אני מחליט לצאת, וכמובן עמדה ברורה בקשר לאירועים. יש התלבטות, אתה מדבר עם היועצים שלך, או איך זה עובד כשאתה מוציא גינוי? אני תמיד מתייעץ, אבל יש נושאים שאני ממש... לא צריך ייעוץ. לא צריך ייעוץ. אפילו היה איזשהו גורם חוץ מפלגתי בעיתונות שאמר לי, בוא תחכה קצת עד שתתברר התמונה, אולי כך, אולי כך. אמרתי לו, לא זו. יש לי 2 מסרים, גם לגבי מה שקרה, וגם מסר לחברה הערבית, איך צריך לנהוג באירוע חריג כזה. ואז בעצם מה אתה מנסה להרגיע? גם לקרוא לאזרחים, לשמור על איפוק ועל חוק ועל מחויבות אזרחית. כי פחדת שהכל יתפרץ יחד. כן, והמון שמועות, והיו קריאות לאזרחים הערבים לעשות מעשה. ואז אתה צריך לדבר עם האנשים ולהגיד להם מה המחויבות שלהם, לא להסית ולא לשמע להסתות וכו'. ולשמחתי, זה תחילת התהליך עצמו, ואז היינו צריכים להתמודד יום-יום עם האירועים וכו'. ולשמחתי, חברה ערבית הפגינה אחריות, מחויבות אזרחית, שמרה על האיפוק, ולא רק, גם החברה היהודית כלפי החברה הערבית, אפשר להגיד, למרות החשדנות והשבר, צריך להגיד, יש כאן שבר גדול וחוסר אמון. ואפילו יש פחדים של האנשים, והאם הוא יכול לתת אמון בשכן שלו שגר ליד... אתה יודע שרוב כנראה הציבור היהודי יגיד שהתשובה היא לא. היו אנשים שאלו את השאלות האלו, אבל בסופו של דבר, לשמחתי, האזרחים, כולם, יהודים וערבים, נהגו בצורה רציונלית ואחראית, והבינו שהאירוע קשה וכואב, ואפשר להגיד עד עכשיו ידענו לצלוח את זה בצורה סבירה ביותר, למרות הכאב. אתה מדבר בעצם על התגובה שלא הייתה לשמחתנו, אבל אני כן רוצה לשאול אותך אולי על התהליך הפנימי, או על מה שקורה לחברה הערבית מאז 7 באוקטובר. עובר משהו על החברה? בוודאי. תראה, החברה הערבית, גם לפני 7 לאוקטובר, היא נמצאת בהתמודדות היומיומית איך לנהוג.
מי אנחנו, ומה אנחנו רוצים, ומה היחס שלנו לאחר, ומה נקודת האיזון בין הזהויות השונות, ומה ראוי להגיד, ומה ראוי לא להגיד, איך לחנך את הילדים שלנו, לכאן או לכאן וכו'. ואין ספק שהאירועים האלו התגרו עוד יותר את החברה הערבית. בוא לא נשכח מורן, שהחברה הערבית גם שילמה מחיר במובנים שונים בהקשר הזה. במובן האזרחי דיברנו על זה. במובן אנשים איבדו גם יקיריהם. 20 אזרחים ערבים נרצחו ב7 לאוקטובר, 6 חטופים. אנחנו שוכחים ש3 חטופים עדיין נמצאים בתוך רצועת עזה, אנחנו לא יודעים מה קורה איתם. בנוסף ל137 חטופים. זה מצד אחד. מה שקרה גם לא מייצג אותנו ואת הערכים שלנו, לא בהיבט הלאומי ולא הדתי ולא האנושי, ולא בהיבט גם הפוליטי, הגישה הפוליטית שלנו שבאה לממש את האזרחות, להשתלב. במיוחד אנחנו כרע"מ שהובלנו את התהליך הזה. אבל אתה מרגיש שהיום אנשים אולי יותר חושדים בך או בתואר כוונותיך, ואני מתייחסת בין היתר גם לרעיון שלנו חברת המפלגה שלך, אימאן ח'טיב יאסין, היא אמרה, יש דברים שלא ראינו במו עינינו כשהימתו אותה עם העדויות של אונס ודברים מהסוג הזה, ואז מיד אולי התעוררה עוד פעם חשדנות, יכול להיות שהכל מתפוצץ לנו בפרצוף. כן. אתה מרגיש את החשדנות הזאת כלפיך? אני מרגיש את החשדנות הזאת, ולהגיד לך, זאת חשדנות שאי אפשר להתעלם ממנה, וצריכים להתמודד איתה בצורה כנה, בצורה ישירה, ולא לצפות מהאנשים לתת אמון מעבר ליכולתם, אבל כתהליך, אני חושב שהאזרחים הערבים וגם היהודים מבינים שאין לנו ברירה אחרת, חייבים לבנות את התהליך הזה ביחד, בצעדים, לאט לאט, לא למהר, ולדעת לתת אמון, מתי שצריך לתת אמון, גם ללמוד מהטעויות ולתקן אותם. בוא לא נשכח מורן, תראה, בנקודה הכי רגישה לתת אמון בצד השני, כאשר אתה בא ומוסר את עצמך לידיים של הרופא היהודי והרופא הערבי והאחות הערבייה והאחות היהודיה וכו'. והאזרחים יודעים לעשות את זה. כן. האזרחים הערבים על מגוון הרחב של התחומים והתפקידים, הם התייצבו. היו כאלה שסיכנו את עצמם וניסו להציל את הילדים, ואני תמיד אומר, אם היו מזעיקים את תושבי רהט, בואו תצאו ותנסו לעזור לאנשים, אני מאמין שמאות אם לא אלפי אנשים היו יוצאים במכוניות שלהם והולכים לאתר של... למה לא עשו דברים מהסוג הזה אגב? עשו, היו אנשים שעשו, אבל אם היו קוראים להם, אם היו מנסים לרתום אותם לעזרה, היו המון אנשים מתגייסים. אני מכיר את האנשים ואת התרבות שלנו והגשת העזרה וכו'. אבל בנוסף לאתגרים האלו, לפחדים, לחשדנות, אנחנו צריכים גם להסתכל על התמונה בתמונה מאוזנת. יש תחומים שיש בהם שיתוף פעולה ואימון ואנשים עובדים ביחד, מאות אנשים, לא רק ברפואה, תמיד אנחנו מביאים את הדוגמה של הרפואה, אבל היום מי מפעיל את המשק בישראל? מי מפעיל את ענף הבנייה בישראל, את החקלאות בישראל, ותחומים רבים, כאילו מגוונים, אני לא אומר שיש תחום שהוא עדיף על תחום, כל אחד עושה את עבודתו בתחום מסוים, ולכן התמונה הכללית הזאת נותנת לנו תקווה, וזה שהצלחנו לשמר על מרקם היחסים, וזה שאנחנו יושבים ומדברים ואיך אפשר לפתח את זה, זה מאוד חשוב. אז אני רוצה לשאול אותך, כי אתה היית פורץ דרך בכל מה שקשור לגישה הזו, אחרי הרבה מאוד שנים שמפלגות הערביות פשוט תרקו את הדלת, וגם צריך להגיד, בצד השני לא בהכרח רצו. יש עדיין סיכוי למפלגה ערבית בקואליציה בשנים הקרובות? אנחנו צריכים לייצר את הסיכוי הזה, גם מהכיוון שלנו. אבל איך אתה מסתכל על המפה הפוליטית? אתה אומר, יש סיכוי אחרי 7 באוקטובר? תראה, מהצד השני. כן, אני מבין. אני יודע שיש אתגר.
האם האתגר הזה הוא קשה יותר? בוודאי שהוא קשה יותר. האם זה בלתי אפשרי לבנות תהליך כזה? לדעתי זה אפשרי. בוא לא נשכח, מורן, עשינו את השותפות הפוליטית הראשונה וחתמתי על ההסכם הקואליציוני הראשון שבועיים וכמה ימים אחרי מהומות מאי 21. מה זאת אומרת? שצריך להגיד שהמהומות האלה כמעט תרפדו לגמרי את הרעיון. בוודאי, בוודאי. והיו לינצ'ים. היו אזרחים שנרצחו, שני יהודים ושני אזרחים ערבים. למי שלא זוכר, נפתלי בנט מוציא הודעה באחד הערבים, ובעצם אומר, הדבר מוקפא, לא יהיה ממשלה עם רע"מ, לא תהיה ממשלה כזו. כן. לא רק אליהם, כאילו כל המשא ומתן קואליציוני, עם כולם הקפיאו את זה. אבל בכל זאת, מה זה אומר? שיש, בוא נגיד, שני כוחות, שאחד מושך להרחיק את שתי האוכלוסיות אחת מהשנייה, ויש כוחות שמנסים לחבר, למצוא את המכנה המשותף, למצוא את השותפות. בוא נדבר רגע על נתניהו, האיש שהעז להתחיל ולסלול את הדרך בכיוון הזה. היה מדבר איתך, יועציו היו מדברים איתך, הוזמנת, נכון? לבלפור, היית בבלפור. תאר לי את הפגישה הזו שאתה מוזמן לשם, זה דבר לא רגיל. כן, בבלפור הייתי 4 פעמים. באותה תקופה, שהוא מתחיל לדבר איתך. כן, כן. וכמובן, המון שיחות טלפון וישירות. אתם יושבים מה? במשרד שלו, במשרד האישי שלו? כן, יש שם. ומדברים על מה? אנחנו מדברים על האופק החדש של שותפות פוליטית, איך אפשר לבנות קואליציה חדשה, מה התנאים, מה אנחנו דורשים, מה הם מצפים, כל הדברים האלה. עד כמה הוא מפתיע אותך בכברת הדרך שהוא הולך בעניין הזה? כולם, מבחינת נתניהו, כולם יודעים שהוא מסוגל, הוא בעצמו היה אומר את זה, הוא מסוגל להכל. הוא אומר על עצמו, אני מסוגל לעשות את זה? רק אני יכול. רק אני יכול, כן, בוודאי. להביא מפלגה ערבית. הוא אז הקריא בפניי נאום, שאחר כך שינה בו, והקריא בפניי את הנאום הזה, ומדבר על שותפות עם מפלגת רע"מ. וזה היה יום לפני ישיבת סיעת הליכוד, הייתה ביום חמישי, ויש לי את הקלטת מהסיעה, מישיבת הסיעה עצמה. ששם מה אומר? לא, אבל זה לא סוד שניהלנו משא ומתן, חצי שעה לפני שחתמתי על הסכם קואליציוני עם יאיר לפיד ונפתלי בנט, הייתי בשיחת טלפון איתו בדרך. חצי שעה לפני שאתה חותם איתם על ההסכם, הוא מדבר איתך בדרך? בוודאי. ומה הוא אומר לך? מנסה לגרום לי לא להתקדם במשא ומתן הזה. הוא באופן אישי, לא יועצה ולא עוזרה. לא, דיברנו כמה פעמים, לא פעם אחת בטלפון. והתהליך התחיל עם הליכוד, זה לא סוד. כולם ידעו, אפילו במרכז השמאל, חשדו שיש לי דיל איתו סופי. גם כאשר נפתלי בנט נכנס לתמונה, לא היה לי קשר עם נפתלי בנט, ישבנו שיחה ראשונה במשרד שלו בכנסת, ואז הוא שאל אותי, יש לך הסכם איתם או לא? עם ביבי. עם ביבי. אמרתי לו, לא, אני מתכוון לנהל בצורה שקופה משא ומתן עם שני הצדדים. אז היה יאיר לפיד שהוביל בצד הזה, ובנימין נתניהו בצד האחר. למה לדעתי נפתלי בנט התקדם כי הוא עשה מאמץ לעשות ממשלת ימין על מלא, שאני אהיה שותף בה. וברגע שזה לא צלח, אז הוא הלך לכיוון השני. כאילו, הוא לא חסך מאמץ ונתן הזדמנות עד הרגע האחרון שתקום ממשלת ימין. ואז היה איזה רגע שהוא אומר לך, אני רוצה אבל לא יכול? נתניהו? כן. לא, אף פעם לא אמר שאני לא יכול, אבל הוא כל הזמן אמר שהוא בסופו של דבר יתגבר על המכשולים. הוא אמר שהוא יתגבר על סמוטריץ' ועל הימין הניצי. כן. הוא אמר איך? יש דברים שראיתי איך, אבל... איך?
עשו אותם ניסיון ולחץ ורבנים וכולי. זה היה הדרך שלו. כן. ויש רבנים שהוציאו פסקי הלכה שזה אפשר וכולי. הייתה כמובן מחלוקת, אבל זה... אז הפרק הזה נגמר, אבל אתה אומר, אתה עוד אופטימי, זה עוד יכול לקרות יום אחד. לא, אני כעקרונית, מה הדרך שלנו היום? אנחנו, הגדרה העצמית שלנו, אזרחי מדינת ישראל, אנחנו לא הולכים למקום אחר. גם בפתרון מדיני עתידי, מקווים שזה לא ירחק היום שבו נראה שלום, השכנת שלום כאן. גם בפתרון מדיני עתידי תקום מדינה פלסטינית ליד מדינת ישראל, בשלום, בביטחון, בשותפות ובסובלנות בין שני העמים. מה אנחנו? אנחנו אזרחי מדינת ישראל. לכן אני אומר, כן. מכיוון שההגדרה העצמית שלנו היא אזרחי מדינת ישראל, ואנחנו רוצים להשתלב ולקחת חלק להיות חלק מפתרון הבעיות של האזרחים, לשרת את כל האזרחים. אז הובלתי את הגישה הזאת של שותפות אזרחית. אגב, לא רק... ללא תנאים ולא... לא רק זה, גם יצאת באיזושהי אמירה שהייתה מאוד ככה עם בז מאוד גדול, על סוג של הכרת במדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, נכון? ודבר שקומם עליך לא מעט מהציבור הערבי. תראי, בסופו של דבר... זו אמירה שהצטערת עליה אחר כך? לא, למה ש... לא הצטערת עליה. לא הצטערתי. תראי, אני בן אדם שחי את המציאות, וחושב שאפשר לבנות ביחד עתיד משותף ולפתור בעיות, ואתה מבין שהדרך לשם עוברת בהכרה הזו? וגם בהקשר הזה, אני חושב מדינת ישראל יכולה להיות מדינה שתיתן שוויון וזכויות ותטפל בבעיות של כל אזרחיה. כן. לא חשוב עכשיו איך מגדירה את עצמה. בסופו של דבר מדינת ישראל גם מחויבת לכל האזרחים, לחוק, לדמוקרטיה, לשוויון, לצדק, לזכויות אדם, לזכויות אזרח וכו'. אפשר למצוא את הנוסחה שבה גם העם היהודי, או האזרחים היהודים, העם היהודי בישראל, ירגיש שהוא ממש את עצמות ואת הזכויות, ההגדרה העצמית שלו והזכויות הלאומיות שלו, וגם האזרחים הערבים בתוך מדינת ישראל. בסופו של דבר, מה השאיפות שיכולות להיות לאזרחים הערבים, אם בסופו של דבר כולנו מדברים על הגדרה עצמית בהיותנו אזרחי מדינת ישראל. מה זה יכול להיות? זכויות תרבותיות, לאומיות, כלכליות, לא, חברתיות? אתה יודע, תמיד החשש שאולי הם מזדהים עם רצונותיהם של אויבינו הגדולים ביותר. אז מפה החשד נובע. לדעתי, אזרחי מדינת ישראל, הערבים, שוחרי שלום. הם רוצים שיש כאן שלום בין מדינת ישראל לבין כל עמי האזור, במיוחד העם הפלסטיני. כן. ולכן אין דבר שיביע את רצונם לטוב הכללי, גם לאזרחי מדינת ישראל כולם, וגם לכל אזרחי האזור עצמו, מאשר לקוות ולפעול למען שלום. לדעתי כאן יש לנו עכשיו, דווקא עכשיו, במשבר החמור הזה, המון אנשים בשני הצדדים איבדו תקווה שאפשר לחיות ביחד בשלום ובביטחון ולהכיר באחר ולכבד את האחר ואת זכויותיו וכו'. דווקא עכשיו אנחנו כאזרחים, מצד אחד אזרחי ישראל, מצד שני חלק מהעם הפלסטיני, יש לנו תפקיד מיוחד לטעת את התקווה ולפעול. עד כמה אתה מרגיש שכמנהיג ערבי יש לך אפילו יותר כלים, אפרופו כל מה שקורה עכשיו, ואנחנו מדברים גם על הסוגיה האיראנית ועל האפשרות, על המתקפה שלהם החריגה ועל האפשרות שאנחנו נגיב. אתה מוצא את עצמך כמנהיג ערבי, כמי שיש לו אולי צינורות שאין לאחרים? אתה מדבר אולי עם מנהיגים ערבים ממדינות שכנות? טוב, בהקשר הזה אין ספק שיש לנו מעמד מיוחד שבו יש לנו יכולת
להסתכל על שני הצדדים, להבין אותם, גם ברמת התחושות וגם ברמת העמדות והמחשבה, ולהבין את התהליכים הפוליטיים כאן ושם. כאזרח מדינת ישראל שמחויב לחוק, אני לא אעשה מעשה שהוא מנוגד לחוק. אני לא אצור קשר עם אנשים שהם... לא, מדברת על מנהיגים לגיטימיים במדינות שכנות. כן, יש. אתה מדבר עם מנהיגים ערבים? הייתי בפגישה עם מלך ירדן, וכמובן שיש לי קשר איתם. עם איחוד האמירויות, לא מזמן היינו בפגישה עם השגריר, והיו לי שיחות עם שר החוץ של איחוד האמירויות. אנחנו גם זכינו להחלטה מאיחוד האמירויות לפתוח את שערי האוניברסיטאות ולתת מלגות לסטודנטים הערבים, אזרחי מדינת ישראל, שילמדו שם. אבל כל הסוגיה של מתקפה מול איראן, סוגיית החטופים, המלחמה בעזה, דברים שעולים? אנחנו מדברים באופן כללי, אבל בנושא הזה יש לי, כבר כתבתי על זה מאמר כשהיינו בקואליציה. אין לנו שאיפה לנהל לא את מדיניות החוץ ולא את מדיניות הביטחון של מדינת ישראל, ולא להחליף את הממשלה, אנחנו יודעים על המציאות המורכבת שאנחנו נמצאים בה, ואנחנו חווים את הקשיים עצמם, וכואב לנו מה שקורה. דיברנו על השביעי באוקטובר, לא דיברנו על מאז השביעי לאוקטובר, מה היה בתוך רצועת עזה, והמחירים מה היה כשאתה שומע את הטענות על הרעבה בעזה ועל רצח עם, מה אתה חושב על זה? תראי, אנחנו נדבר על מספרים. 32,000 אנשים נהרגו שם. המון נשים וילדים. הרס רחב. על ההרעבה עצמה, וישראל למעשה, בתחילת הדרך דיברו על הפסיקו את הזרמת המים והחשמל ואפילו התקשורת. כאמצעי לחץ להחזרת החטופים. כן, כאמצעי לחץ וכו'. ועדיין מנסים להשתמש בנושא הזה כאמצעי לחץ. זה לא עובד וזה לא מצליח, וזה גם פוגע בישראל בכמה מישורים. ולכן, במשך החודשים האלו, הייתה לי מחשבה שאנחנו צריכים פתרון לא שגרתי. זה לא עוד סיבוב שאפשר להגיע להודנה חדשה, הפסקת אש, וכל אחד יחזור לאן שהיה. אנחנו הצענו משהו מעבר לזה, הסדר שלם, שבו גם מדינות ערביות שיש להם יחסים טובים עם ישראל, ייכנסו לנושא הזה, ייקחו אחריות גם על הממד הביטחוני בתוך רצועת עזה, ביחד עם ממשלה אזרחית שתנהל את הרצועה, ביחד עם מטריה בינלאומית, מגוון רחב של דברים. הצעת את הרעיון גם לנתניהו? לא לנתניהו, ישירות לא, אבל כן, העליתי את זה בפני שרים, בפני חברי כנסת. גורמים רלוונטיים? כן. ומה שמעת, מה נענת? תראה, לצערי, ממשלת ישראל וגם המנהיגים השונים, אין להם עדיין ראייה לאן אנחנו רוצים להגיע. מה התמונה הסופית שמחפשים? ועדיין עד עכשיו, ברור לי למה, לא דנים ביום שאחרי. למה? כי היום שאחרי הוא נושא שאמור בסופו של דבר לקבוע מה העמדה שלך, כימין, כשמאל, כליכוד, כמחנה ממלכתי וכו'. וזה נושאים במהות הפוליטיקה בתוך ישראל, ולכן מעדיפים לא לדון בזה, דוחים את זה בכוונה. דוחים, ולדעתי עדיין הם נמצאים בקונספציה של לנהל את האירוע, ולא לחתור ליעד אסטרטגי שאמורים לסיים את האירוע דרכו. כאילו, וזאת לדעתי שיטה כושלת, שלא תביא לתוצאות, גם לא לטובת ישראל, וגם לא לטובת הצד השני, שגם הוא נמצא במלכודת מאוד קשה. אנשים שם משלמים מחיר. מה דעתך, אגב, על גיוס ערבים, אפרופו השיח בימים האחרונים? יש עמדה שהיא כבר לא רק עמדה שלנו כאזרחים ערבים, גם במדינה עצמה, ברשויות השונות, עדיין לא מדברים על גיוס של האזרחים הערבים.
יש אלטרנטיבות אחרות שהחברה הערבית תיקח אחריות, כמי שלוקחת אחריות, ואנחנו, יש תחומים שאנחנו מעל ומעבר. בתחומי הרפואה, על התחומים שלהם, אנחנו עושים מלאכה מצוינת שם. בתחומים של בנייה ותשתיות וכו'. אבל צעיר ערבי לדעתך יכול להיות טייס? תראה, ביום שיש כאן שלום, ויהיו גבולות ברורים למדינת ישראל, ואנחנו כאזרחים ניקח אחריות על תחומים נוספים, אבל כל עוד אין שלום, כלומר, נתגייס לטייס, לגולני, לגבעתי. אי אפשר, בינתיים נתגייס לרפואה, ונתגייס לחקלאות, ונתגייס למדע, ונתגייס... אתה אומר, זה יכול לקרות, זה צריך לקרות. בתחומים האלו אנחנו נמצאים שם. החברה הערבית היא חברה עובדת, תורמת. את יודעת, כלכלנים בכירים בישראל אומרים, המקום הכי משתלם להשקיע בו כדי להביא צמיחה לכלכלת ישראל זה החברה הערבית. למה? כי אין אצלנו חסמים. אנחנו רוצים לעבוד, אנחנו רוצים להתקדם, אנחנו בכל התחומים, לא מדברים רק על הייטק. גם הייטק, וגם רפואה, וגם כלכלה, וגם תשתיות, וגם בנייה, וגם חקלאות, וגם הכל. אתה יודע מה, אני רוצה לשאול אותך, כי הסיפור הזה של גיוס מעסיק מאוד את הקואליציה הנוכחית, גם את החרדים צריך להגיד. תספר לנו מה אנחנו לא יודעים, מה המאזינים לא יודעים על מאחורי הקלעים של הפוליטיקה הישראלית. עד כמה מנסים לרתום אתכם היום, לסייע בכל מיני דברים לקואליציה הזו? שאומרים פייק ניוז. פייק. כי המפלגות של הקואליציה עצמם משתמשים בנושא הזה כדי לנגח אחד את השני. תסתכלי מה היה אתמול. החרדים התנגדו להעביר סמכויות אכיפה לבן גביר. למה? כי בן גביר מעכב להם את הטלפונים הכשרים. מה הקשר שלנו לנושא הזה? ואז בן גביר תוקף אותם שהם עושים דיל עם המפלגות הערביות על חוק הגיוס. לא, אבל יש מאחורי הקלעים מצבים שמנסים לרתום אתכם? אומרים מצד אחד רע"מ בשום פנים ואופן תומכי טרור, ומאחורי הקלעים משהו כן קורה? לא בתחום הזה. לא בתחום הזה. אבל בתחומים אחרים בוודאי המשחק הכפול הזה, מי שיצר אותו, זה מצד אחד הליכוד, שנמצא תקופה ארוכה בשלטון, ביחד במיוחד עם חבר הכנסת אחמד טיבי, שידע תמיד לנהל פוליטיקה מתחת לשולחן. כאילו מצד אחד תומכי טרור וחברי כנסת לא לגיטימיים, ופוסלים אותם בוועדת הבחירות, ואז אחרי הבחירות משתמשים בהם ומנסים לשתף פעולה. וחברי הכנסת הערבים, מכיוון שאין להם אופק רחב לבניית תהליך פוליטי ראוי של שותפות אזרחית, אז מסתפקים בעניין הזה של דיל פה ושם, וזה לא לטובת... כלומר, גם היום המשחק הפוליטי, המשחק הכפול מתנהל מאחורי הקלעים. בוודאי. תנו לנו תמיכה, ניתן לכם משהו אחר. כן, דברים פה ושם, זה... היום קשה בצל האירועים האחרונים, אבל זה כל הזמן התקיים. ברור. טוב, לקראת סיום אני רוצה לשאול אותך על פרסום שהיה ממש לא מזמן, על הסיפור של העמותות, אותן עמותות שכביכול נרמז שאתם בשיתוף פעולה איתם, והם תמכו בארגונים מחוץ לישראל שהם תומכי טרור. בוא נגיד ככה, קודם כל במישור כל הקמפיין הזה מתנהל נגד רע"מ מאז שנכנסנו לקואליציה. כן. ושימי לב מי הוציא הודעה היום, סמוטריץ' ובן גביר, ולמה קשרו את זה? לממשלה הקודמת ולהיותנו שותפים, ושצריך להוציא את רע"מ מעגל או מהלגיטימציה שהיא קיבלה ברחוב הישראלי, ואסור לתת להם לא להיות בקואליציה ולא להיות בכנסת. למרות שרע"מ ומנסור והתנועה האסלאמית הפלג הדרומי כל הזמן מקדמים של שיח סובלני, של שמירה על מרקם היחסים, התפקוד שלנו בששת החודשים האחרונים הוא מעל ומעבר, וגורמי המקצוע יודעים את זה ומוכרים בזה. עכשיו, העמותות האלו, הסיוע ההומניטרי באופן כללי מתנהל כמעט 30 שנה, בהתאם לחוק, בהתאם לנהלים. כל מה שאנחנו עושים זה דרך הבנקים,
דרך רשם העמותות, דרך מס הכנסה. מאחורי הבנקים כמובן יש את הרשות להלבנת הון, הרשות למלחמה בטרור כלכלי, והכל מתנהל טוב ויפה. ופתאום מתחילים, לוקחים דברים שאנחנו מפרסמים, או העמותות מפרסמות בדפים שלהם, בתקשורת. כאילו אין משהו שהוא נסתר, ואז גילינו את זה. ורשויות המדינה, האכיפה, החוק, הביטחון, מכירים את זה. זה מתנהל במשך 30 שנה. עכשיו יש לחץ אדיר על רשם העמותות, על גופי החקירה והחוק, כדי ליזום תהליכים. הנה, אני קורא ואומר, ואני יודעת מורן, לא רק שאני קורא, אני פניתי לפני כמה חודשים, ואמרתי לאנשים הטובים שיושבים שם, בואו חברים, בואו לפחות תבדקו. כן. כי אנחנו מצד אחד מואשמים בתקשורת, מכיוונים מסוימים, ומצד שני, אנחנו רוצים מי שייתן לנו תעודת כשרות. כאילו, אין לנו כוונה חס וחלילה לעבור על החוק. אם יש, אנחנו לא אומרים את זה, יש טעות פה ושם, מתקנים את זה. אפילו נושאים באחריות על דברים כאלו, אבל לעשות משפט שדה, ובמיוחד להשתמש בזה, לפגוע בתהליך הפוליטי הכי ראוי במדינת ישראל, של קירוב, של שמירה על מרקם היחסים, של מחויבות אזרחית ושותפות אזרחית, אי אפשר לקבל את זה. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך, דיברנו אולי על האופק ועל העובדה שאתה עדיין מאמין שדבר כזה יכול לקרות, שאתם יכולים לקחת חלק. אני מבקש ממך להסתכל על כל השחקנים הפוליטיים על המפה, וגם על אלה שהם מתחממים על הקווים. מי האיש שיעשה את זה? מדינת ישראל צריכה קבוצה שלמה, נבחרת שלמה, ולא איש יחיד אחד יש לנו את המודל של האיש היחיד. אבל יש לך שמות בראש? אתה יודע מי האנשים שמובילים את זה? שנייה. יש לנו את המודל של איש אחד, מנהיג מחנה שלם. בסדר? האם זה הצליח? זה לא הצליח. לדעתי האלטרנטיבה זה, במודל שהתקיים, מודל משודרג יותר. כן. ממשלה רחבה, קואליציה רחבה, שיש בה גם ימין, גם שמאל, גם יהודים, גם ערבים, גם דתיים, גם חילונים, הכל. כולם ביחד. הוכחנו שאפשר לעבוד ביחד. כן. בוודאי שיהיה מישהו שיהיה ראש ממשלה. אבל מסביב לראש הממשלה, את צריכה מנהיגות אמיתית. ולא מקיימי מוצאי דברו של מישהו. אבל כששמעת את אותה חבורת אנשים שעשתה את המהלך, ובסופו של דבר נדבקה שם הכותרת, הניסוי נכשל, מה חשבת? לא, אני לא חושב שמישהו מהם אומר שהניסוי נכשל. אתה חושב שגם בנט, גם לפיד, גם ליברמן ישחזרו איזשהו? אני חושב שמדינת ישראל, החברה הישראלית כולה, יהודים וערבים, צריכים את התהליך הזה, את המודל הזה, ואפשר לשפר אותו. התהליך נקטע כאשר היה בעצומו. וגם אני חייב להגיד את זה. היום שאתה פוגש את יאיר לפיד ואת ליברמן או אחרים במסדרון, אתם מדברים על מה שהיה? אתם אומרים זה לא מיצה את עצמו? לכל אחד יש את התהליך הזה שהוא עושה סיכום לנושא הזה. עשיתם? ואני חושב שבסופו של דבר, לא רק ברמת המנהיגים וחברי כנסת, אלא ברמת החברה הישראלית כולה, כן. אפשר להגיד שיש מודל שאפשר לחזור אליו, אבל לשפר אותו, לשדרג אותו. גם אנחנו כמפלגה ערבית, פעם ראשונה שנמצאים בקואליציה, באנו לנושא הזה בלי ניסיון, בלי להפנים מה זה מחויבות קואליציונית. עכשיו, היום הייתם מתנהלים אחרת. האם אנחנו צריכים להשתפר? בוודאי. האם רע"מ צריכה להרחיב את השורות שלה ולהביא גם מגוון נוסף מחוץ למעגלים שלנו כמפלגה ערבית, שמרנית, מסורתית? כלומר, יהודים, פריפריה, מרכז. נכון, יכול להיות שאנחנו גם צריכים לגוון מכל מגזרים והדעות גם. אוקיי. טוב, אנחנו מסיימים את הרעיון הזה, אבל אני עושה איתך אסוציאציות. אני אתן לך ארבעה דברים, ואתה תגיד לי ממש בקצרה מה עולה לך. ממשלת השינוי? יש לאן לחזור. בנימין נתניהו? לקחת אחריות ולתת הזדמנות לאנשים טובים להוביל את המדינה. מדינה פלסטינית? היא זכות פלסטינית וצורך ואינטרס ביטחוני ישראלי. חמאס?
הם צריכים לאפשר לעם הפלסטיני לחפש דרך אחרת, דרך שתביא שלום, שתביא תקווה לפלסטינים, שתביא ביטחון לפלסטינים, ביחד עם הישראלים. יושב ראש רע"מ מנסור עבאס, תודה רבה לך על הרעיון. תודה לך מורן.